אני נולדתי ב-1949, זאת אומרת, בחצי הראשון של מאה הקודמת ומילניום שעבר. בסנקט פטרבורג, שאז היה לנינגרד. אבא שלי היה מנתח, האמא פסנתרנית, ואבא לגמרי לא היה שבע רצון מזה שאני רוצה להיות צייר. אז אני מאוד שמח בעצם שהצלחתי למכור עבודה הראשונה שלי כאשר הוא עוד היה חי וכאילו להוכיח לו. העבודה הזאת הייתה בתערוכה הראשונה של מרדנים ועכשיו היא נמצאת באוסף של רמיטאז'. אני למדתי באקדמיה על שם שטיגליץ והיה עניין של כבוד לקבל הציון הכי גבוה ברישום. רישום זה כאילו הייתה סקולה כזאת, קלאסית. כולנו בעצם, בגדול, היינו קסומים על ידי האמנים הגדולים שאנחנו רק שמענו עליהם. בשבילנו לראות עבודה קוביסטית, זה היה וואו, הנה האמנות עכשווית. כאשר הייתה התערוכה הראשונה שהייתה נקראת תערוכה נונקונפורמיסטית, ושפעם ראשונה אנשים שכל, כמו עכברים, כל אחד היה יושב בחור שלו, פתאום התעשו ביחד, פתאום אנחנו ראינו מצב לגמרי אחר. הנה, זה היה תיבת נוח. שם היו סוריאליסטים, היו קונספטואליסטים, היו אבסטרקציוניסטים, היו כאלה, היו כאלה, היו כאלה. הדבר היחיד, מה שהיה מחבר ביניהם, זה שהם רצו להיות עצמם. לא רצו לעבוד לפי הוראות של מפלגה. פתאום נשמנו את האוויר של החופש. אנחנו היינו חופשיים במדינת עבדים. ולומר לאמת, היו לזה השלכות. עשינו נורא מפורסמים. והיה לך מספיק לבוא לאיזושהי, אני יודע, מסיבה, ומישהו היה אומר שהוא, זה הוא שהוא הציג שם, אז מיד כוס שלך היה מלא, ובחורה הכי יפה הייתה מחייכת לך. יום אחד היה שם מנמרת של אמנים, שאלו אותי אם אתה תשתתף, אז אני אמרתי כן. שלטון די מהר סגר חשבון. היו אנשים שפשוט נכנסו לכלא. מי שהיה יכול עזב או גורש. ההחלטה לצאת הייתה יותר החלטה של אילוץ. אבל אז היו לי כל האופציות פתוחות. חיפשתי מקום ש... אני ארגיש שאני יכול להתחבר אליו, שאני אהיה תלוי בו. ישראל בעצם הייתה משהו נורא מופשט. ישראל היא מאוד דומה לרוסיה באיזשהו שלב. אז לא היה שוק תרבותי. החברה הזאת נקראת חברה חופשית, מערבית וכו' וכו'. זה בדיוק צביעות כמו שעל זקנה אומרים שזה גיל זהב. אני לא יודע צביעות יותר גדולה מזאת. זה לא גיל זהב. להיות זקן זה לא טוב, לא בריא. לא צריך לעשות מזה מין, כמו כל הפוליטיקלי קורקט הזה. אני לא זקוק לפוליש של זקנה שלי. אני לא חושב שבאמנות צריך לחפש חדש. באופן טבעי, אם אני אחפש אמת, זה יהיה חדש. במשך, נדמה לי, 5 שנה או משהו כזה, הייתי יושב ראש אגודת האמנים. דבר אחד, אני בכל זאת עשיתי שם, שאני שמח שהייתי שם, זה הביאנלה לרישום. זה היה רעיון שלי. אני חושב שבתקופה שכאילו ערך של רישום ירד לחלוטין, אנחנו הצלחנו
להחזיר את זה לעשייה אמנותית. אני מתעסק בדברים שהם לגמרי לא עכשוויים, הם לא באופנה, הם לא מיינסטרים. אני עושה את זה לא מתוך בחירה לגמרי חופשית. אולי בגלל שבברית המועצות אני איכשהו התרגלתי ללכת כנגד הזרם, אז גם פה אני לא רציתי להתחבר. אני מעדיף להיות את החיים שלי ולהתעסק במה שאני מרגיש שזה אמיתי וזה הכל. אני רואה את עצמי כצייר ז'אנר. אני מתעסק בחיים יומיומיים. אנשים שלי הם אנשים רגילים, מכיוון שרוב מאיתנו לא מי יודע מה, איזה חכמים, אבל גם לא טיפשים מוחלטים. בשבילנו חיים היא טרגיקומדיה. וטרגיקומדיה זה ז'אנר בעיניי הכי מעניין, איפה שהכל מעורבב. חול וקודש, בכי וחיוך והכל ביחד. בגוף הזה יש ערך משלו. הגוף הזה ראה משהו בחיים. הגוף הזה למד משהו בחיים, הוא הבין משהו בחיים. כל כפל שלו, יש בזה ערך. יש בזה איזשהו דבר שאולי החשוב ביותר, זה סוג של מין חמלה כזאת כלפי אנשים. הוא עומד שם, תפסו אותו במכנסיים כלפי מטה, נו, אז מה, הוא כזה? מה זה זקנה? זקנה זה מוות. אז אני מתעסק בזה, אבל מה לעשות? אני... זו שאלה שמעסיקה אותי גם כן. וזה מה שעושה לי דווקא להעריך את החיים יותר. תרבות. זה בשבילי צורת החיים. איטליה מעוצבת על ידי שלושה אנשים. אחד, דנטה, נתן להם שפה. כן? גריבלדי חיבר אותה. ומאז שנולד פליני, כל איטליה משחקת בסרט אחד ענק של פליני. כל מה שאני אוהב יצא משם. והכל שם הולך ביחד. מוזיקה, אמנות, ספרות, יין, אוכל. בדרך כלל אמנים אוהבים לבשל, וחלק מהם כתבו את הספרי בישול, כולל אותי. זה נהפך לרב מחר. ברוסיה יצאו מעל 100,000 עתקות. אהלן. כרגע אני מסיים להכין סלט. זה בעצם מוכן, הרוטף גם כן מוכן, אבל כמובן הרוטף שמים ברגע האחרון. אני לא רואה הבדל גדול בין להכין אוכל ולעשות תמונה. זה בעצם מאוד מאוד דומה. גם תהליך, גם קבלת החלטות, גם בהרבה מקרים מותר להשתמש במילה השראה. לא סתם אומרים, אתה מבשל. אתה מבשל משהו. גם שם וגם פה יש לך עניין של בחירה. יש לך פה המון צבעים. יש לך זה וזה וזה, ואתה חייב לבחור. כאשר אתה צריך לשים משהו, אתה פתאום מכניס לסיר דבר בלתי צפוי. פתאום יין, פתאום זה, פתאום זה. זה בא, אותו דבר בציור, כאשר אתה נאלץ לעשות משהו. אני הכנתי אתמול ברק בשם רגיעה בעזה. זה יצא נורא וגרוע. ואז אחרי שעזבתי סטודיו, רצתי לכאן, והתחלתי לחפש כל מיני דברים, ומצאתי כמה שלדעתי הצלתי, פחות או יותר מצב. במרכיבים האלה זה נקרא עזרה מבחוץ, עזרה עולמית, ככה זה כל מיני מרכיבים משם. אז גם מבחינה סמיוטית זה איכשהו נכנס. לגמרי. שלום עליכם. שלום עליכם. מרק רגיעה בעזה. כל מה שאתה עושה בחיים זה סוג של אהבה. כאשר אתה מצייר במה, אתה מתעסק באהבה. אתה עושה אהבה עם צבע, עם קו. לפעמים זה
אהבה לא מוצלחת. לפעמים כן, לפעמים זה קורה. הרגעים הכי טובים זה כאשר אתה מרגיש שקורה נס ומישהו מלמעלה פשוט מוביל את היד, וזה קורה הכל בעצמו. אני כל הזמן מאוהב.